אנחנו שרדנו כדי לספר. האומנם נדע לספר? כי דלה השפה ואזלה המילה, כפו השפתיים מדבר. אמא שלי היא מדורי דורות, הייתה ילידת לידה. אבא שלי, משה גנוזוביץ', הוא היה מהעיירה סמוכה ז'טל, ואחר כך הוא עבר ללידה, ושם הוא למד בישיבה של הרב ריינס. ההורים שלי התחתנו בשנת 1924. אבא שלי הוסמך כמורה, לימד בתרבות, אבל נוסף לזה היה אצלנו בעיר בית ספר שקראו לו פופשכנה שקולה בפולנית. זאת אומרת, בית ספר של ילדים יהודים, אבל ממשלתי. הוא לימד את המקצועות היהודיים. הוא לימד גם כן יידיש, היה מומחה. יש מילים ששמעתי בסמטאות ילדותי, והן היו ואינן. ולעיתים קרובות אין חוזרות ונשנות מערפילי השערות והזמן. מילים עולות מרחובות הנהר, מעשבי השדה ומשק כנפי רוח, קריאת תרנגול, רחש היער, זרמת השפחים במרזב הפתוח. כלי מלאכה של סנדלר, חיית ואופה, חלה ולחם של חולין וחג, סגולות, לחישות וחילף של רופא, שיחת ילדים בלעת משחק. נולדתי בעיר לידה בשנת 1927. העירה הייתה רובה ככולה של יהודים. בחוב הראשי היו בתים מסחר יהודיים. משפחת גנוז, גנוזוביץ', כפי שאנחנו קראנו לבלידה, גרו קרוב מאוד למפעל של אבא שלי. משפחה נהדרת, אנשים נהדרים, ישרי דרך, יודעי ספר, אנשים טובים. היו שם סמטאות, בתי עץ. מעט מאוד בניינים. המדרכות בתוך העיר היו גם עשויות מעץ. לא היו מים בבית, נוזלים, כן? היו בחוץ, היו משאבות, לא אצל כל אחד. מוכרחים להגיד שהיה גם הרבה עוני, כן? בית כנסת גדול אחד, ממלכתי, מבנה נפלא. והיו בתי כנסת שהיו שייכים לאנשי מקצועות מסוימים. בית הכנסת, הקלייזל קראנו לזה, של הקצבים ושל חייטים. אנחנו התפללנו, היה בית כנסת קרוב לבית שלנו, בית הכנסת תפארת בחורים. הרב של בית הכנסת הזה היה סנדלר. איכשהו מלמד דף גמרא, כן? הוא קורא את הטקסט, והוא במקום מסביר אותה ביידיש. זכור לי ככה את השיר הזה, אב הרחמים שמע קולנו, זול שן זין דגאולה, מושיח זול שן קומן, כן? וזה אנחנו היינו שרים ככה בקול רם, וכילדים כאן באמונה שלמה, שני מחר, מחתיים, משיח צדקנו יבוא ויגל אותנו ויביא אותנו לארץ הקודש, לארץ ישראל. זאת הייתה אמונתנו. בעיר פעלו תנועות נוער, ציוניות, ומטרתם הייתה לעלות לארץ. אבא שלי חינך אותנו חינוך ציוני מובהק.
בילדותנו, כולנו, כן, אז ידענו כבר יפה מאוד את, את השפה העברית. עד פרוץ המלחמה הספקתי ללמוד 6 כיתות של בית ספר יסודי. בית ספר מרשת תרבות, שפת ההוראה הייתה עברית, כך גם הכרנו, הוא ואחותו הגדולה ואחיו הקטן. למדנו ספרות עברית, גם שירה, כמובן התנ"ך. למדנו שם פרקים שלמים בעל פה, שעד היום אני זוכר אותם. אני לא יכול שלא להתרגש שאני מזכיר את המורה. המורה שטרנברג, תמרה, שהייתה אשת המנהל, והיא אשר הכניסה בנו את האהבה ליהדות, לציון ולארץ ישראל. סבא שלי, אבא של אמי, שמו היה אליהו, חלה בסרטן. ואני זוכר אותו, כן, שאני יוצא מבית הכנסת בשבת, אז אני נכנס אליו הביתה, כן, אומר לו שבת שלום, ואני רואה אותו ככה, הוא ישב ליד, ליד השולחן, שולחן שבת, שב, הוא אומר לי, התיישבתי, והוא מגיש לי סידור, ואומר לי, תפתח, הייתי אז ילד בכיתה א', ואני פה, איפה לפתוח סבא? תפתח, אני פותח באיזשהו מקום, תקרא, תקרא, ואני קורא, כן, עברה, אחרי עברה, שומע, אחר כך הוא קם כך בקושי על רגליו, וסוגר את הסידור ואומר, נו, ריבינו של אלום, יצ איץ, כן יחשן שטרם. ואתה, ריבונו של עולם, עכשיו אני כבר יכול למות. אבא היה קפיטליסט. הם, כל מי שהיה לו מפעל זה קפיטליסט. היה לו מנהל חשבונות במפעל, ויום אחד הוא הגיע באמצע הלילה ואמר, אדון רפלוביץ', תברח, אתה ברשימה, הולכים לעצור אותך, או היום או מחר עוצרים אותך. הרוסים באים לעצור אותך. ואז אבי ברח דרך מכרים גויים לווילנה. הוא נשאר אצל הגרמנים, ככה הם הצליחו לחסל אותו. בשעות הערב המאוחרות, כן, מתדפקים לבית שלנו, כן, ונכנסים כשלושה ארבעה חיילים רוסים עם נשק. אז אמא שואלת אותם, אמא ידעה אותו מאוד רוסית, כן, היא שואלת אותם, מה אתם באים לחפש? אנחנו מחפשים נשק. וזה נמשך ככה איזה כשלוש, כארבע שעות. מצאו איזה מסמכים של אבא, כן? ואומרים לאבא, תבוא איתנו. נפול צ'סיקה ון כבדה. רוסית נפול צ'סיקה, זה לחצי שעה. הוא קם על רגליו, כן? ואמר שלום, כן? והם לקחו אותו. עובר יום לא חוזר, שבוע לא חוזר. אמא מתחילה לחפש אותו, מתעניינת בבית הכלא, לא יודעים, נעלם, נעלם. וככה נעלמו עקבותיו. כעבור כמה שבועות באו באמצע הלילה. זה היה ליל שבת, דופקים בדלת. ונכנסים גם כמה חיילים עם נשק. באנו לקחת אתכם, תארזו מה שאתם יכולים לארוז, אנחנו לוקחים אתכם לאבא שלכם. לאבא שלכם, אז כבר רווח לנו. נשים לאבא.
לקחתי את התמיל, כן, והיה שם זה התפילין של הבא, כן, וכמובן כמה סידורים, והכנסתי גם כמה ספרים עבריים. והוביל אותנו לתחנת הרכבת, שם לתוך הקרון. וממלאים את הקרונות ונועלים את הקרונות. כשנכנסנו לקרונות, מצאנו שמשפחת גנוז בקרון הרכבת עצמו, ושם שוב התחדש הקשר. הרכבת הזאת עומדת כאיזה יום-יומיים בתחנה, ואחר כך זזה. והתחיל המסע לסיביר. מסיעים אותנו כחודש ימים. יום ולילה רכבת נסע, היו זורקים לנו איזה מזון שבהתחלה לא אכלנו, משום שפקפקנו בכשרות של המזון. ומגיעים לכפרים נידחים בין היערות לצפון קזחסטן. ושאלנו, מה עושים פה? הוא אומר, מה שאתם רוצים, אתם לא חייבים לחיות פה, אתם יכולים, אבל לצאת מפה אתם לא יכולים. שלושה שברים מסרחים את דרכם, משחלותיהם עמוסות גזירי עץ. שערת שלגים מסנברת, מחתלת עולם. הלילה מתמשך ללא קץ. עם בוקר יצאו, והלילה צנח מעל אילנות הלבנה. דוק פור לבנבן, כסוף ורח, על קליפתם הנוקשה מתנאה. ערבה קזחית, ללא ראשית, ללא גבול. מרחבי לובן טרופים בחושך. הרוח בועטת, רחוק ההול, והדרך שוקעת, נמחקת. התחלנו לעבוד ביער, בעצים, בכל מיני עבודות של להרוויח קצת כמה גרושים, יותר נכון להרוויח קצת לחם, כי זה היה העיקר, להרוויח לחם שיהיה מה לאכול. ראשית כל לקחו אותנו לנקות את היערות, סבלות, לאסוף את שם את החיטה ואת תפוחי האדמה לכפר אחר, מקום מרכזי, בשביל הממשלה. בתקופה הזאת אנחנו מתגוררים בתוך בתים, אפשר לקרוא לזה בתים, זה עשוי מאדמה, קור אימים. טמפרטורות הגיעו שם ל-40 ומשהו מינוס. גנוז אז עבד כשומר בסנדלריה, ואנחנו בלילה היינו מתכנסים כי פחדנו במשך היום. ושם מדברים על ישראל, אז לא כל כך קראו לזה ישראל, קראו לזה יותר פלסטינה. לא שכחנו שאנחנו יהודים, התפללנו ולמדנו. יצחק היה איש הספר. תמיד הוא כתב משהו, קרא משהו וסיפר משהו. ואנחנו כילדים שתינו ממש את מה שהוא מספר. הוגלנו בגלל סיבה פשוטה מאוד. שהיינו יהודים, וגרוע מזה היינו ציונים. ונמצאות שם משפחות, נשים וילדים, כן? שאת בעלי מסרו כמו את אבי, כן? והם מגיעים למשרד של ה-NKVD. הם אומרות, הנה, עשרו את הבעלים שלנו, לקחו אותם ונעלמו עקבותיהם. איפה הם? איפה הם? אז הוא אומר להם, הם אירועים. הם לא בחיים כבר. כעבור איזה שנה וחצי, מביאים אותנו תחת שמירה לתחנת הרכבת. החליטו להגלות אותנו עוד פעם, גם משם, למקום שקראו לזה אקמולינסק, קרתה לי. אתם עכשיו מוסעים דרומה, למרכז קזחסטן. והחליטו שאין טובים מאיתנו לבנות פסי רכבת. זה המקצוע שלנו.
התגוררנו באוהלים. בקור ההוא לגור באוהל זה היה בלתי אפשרי, בלתי אפשרי. הייתה עבודת פרח, מים חמים ומנת לחם, הרזיק אותנו את אותו חורף, אותו חורף קשה מאוד. זה לא היה פשוט להישאר ביחד, כי הרוסים לא היו כל כך מעוניינים שנשאר ביחד. והאימהות, האימא שלי והאימא של גנוז, עבדו בכל מיני עבודות קשות שאי אפשר לתאר, בשביל ליצור לחם. עמדה שם אימא, חרש משכה שרבולה, על מללי הכפור שעל פניה. נשפה עמוקות על האצבעות הקפואות, וכמו מול פני הנרות לחשו סבתותיה. הייתי רוצה שיגיע יום, ומלאכי השרת מכאן יצילוני. ואלה נעריי הנושאים פסי הפלדה, בחוצות תל אביב יסיעוני. סטלין החליט שצריכים להחזיר אותנו בחזרה. קרונות רכבת ובחזרה לתוקושי. תוקושי זה כבר היה חצי דרך הביתה. אפשר להתפלל יחד, אפשר לקרוא ספר ביחד, אפשר לספר סיפורי ציון. ומנסים שולחים מכתבים ללידה, וזה... ואין קול ואין עונה. הגיע גם מכתב כך, זה ממישהו, כן? שנשאר שהיה ביער, בפרטיזנים, וכותבים את האסון הגדול והנורא, שמכל משפחותיכם לא נשאר אף אחד בחיים, והעיר שרופה. בכיתה שלי, איפה שלמדתי, היינו 43 ילדים. לאחר השואה נשארו בחיים שלושה ילדים. כן. מהכיתה שלי אני היחידי. אני היחידי שנשארתי, היהודי היחידי מהכיתה שנשארתי בחיים. וזה מעיק על היד היום. נגמרה מלחמה, מלחמת העולם. העלו אותנו שוב על קרונות ונסענו לפולניה. מביאים אותנו, מקרה את הרכבת שלנו, לעיר שטין, לפולין. תרדו, תלכו, תעשו למה שאתם רוצים. אתם חופשיים. נכנסנו למחנות שהסוכנות היהודית והתנועה הציונית הכינו לנו, ודרכינו נפרדו. ואנחנו כמובן, המגמה היא שלנו, התקווה שלנו, לצאת מפולין ולהגיע לארץ ישראל. שומעים, מודיעים לנו שהנה כאן מתארגנים קיבוצים, עלייה לארץ ישראל. ואנחנו ניגשים שם ברחוב סטויסלבה, המרכז של הקיבוץ הזה, כן? הכל כך נעול וסגור כדי שהפולנים לא ירגישו בנו, לא ידעו עלינו בכלל, כי הייתה שם אנטישמיות גדולה מאוד, כן? מתחילים להירשם שם, כן? יש כאן מזכירות. יושב שם אחד מהבריגדה היהודית הארץ ישראלית. ואני נכנס להירשם ושומע ששניהם מדברים עברית. כך שמעתי, שניהם מדברים עברית, יש לי מועקה ככה, ירדה לי מהלב, כי אני בכל זאת את כמה, שש, שבע שנים לא דיברנו עברית, כן? ואני שם לב שאני מבין מה שהם מדברים ביניהם, כן? שואל אותי כמה פרטים וזה, ואני מתחיל לענות לו בעברית. הוא כך מסתכל עליי, הוא קם על רגליו. מאיפה אתה יודע עברית? מתארגנים, אני עם אחותי, עם אח קטן יותר, כן,
נרשמים בקיבוץ הזה. יש תקווה גדולה שכאן, במקום הזה, תיפתח לנו הדרך להגיע לארץ ישראל. ואימא נשארת ככה לבד בעיר שמה, כן? כי אותה כמובן לא מקבלים, מקבלים אך ורק נוער. סוף מלחמה מצא אותנו בג'מבול. את אימא, את תמי אחותי, את הרי בטח זוכר אותם. ואני הבת הבכורה. אבל מה שהיה ברור, אני אמרתי שאני לא רוצה להישאר מסכינה. וכך הגענו לשצ'צ'ין, ששם בעצם פגשתי אותך לראשונה. אני הגעתי לפה פחות או יותר כמו רותי ב-46, מרוסיה חזרה לפולין, אבל כבר ללא הורים, כמובן עם אח יותר קטן. ברחתי מהבית ילדים והגדפתי משם גם את אחי, והצטרפתי לקבוצת נוער ציוני גורדוניה. הקבוצה שלנו הייתה בביאלסקו, בשם נווה אילן, הקבוצה שלהם היה בשם ניצוץ. כעבור איזה מספר ימים קורא אותי השליח הזה מהארץ, איש אברגדה, ואומר לי, שמנה בחור, אתה תהיה כאן מדריך. באים כאן ילדים ונוער ממחנות הריכוז, מהפרטיזנים, מהיערות, תארגן אותם, תשמור עליהם, תלמד אותם, ואתה תביא אותם לארץ ישראל. כמובן, אני נותן להם שיחות ממה שידעתי, מקבל כמה עיתונים עבריים מהארץ, כן, ואני מספר להם. התחלת ללמד אותנו קצת עברית, וקצת לרקוד הורה, ופתאום היה גם אוכל. ואני זוכר שככה, כשבאים בימים ראשונים, שהילדים סוחבים את האוכל מהשולחן, ולוקחים אותם לחדר שלהם, שמים מתחת לשמיכה, כן, שרגילים אם עכשיו יש, מחר לא יהיה. קורא לי השליח מארץ, הוא אומר, שמנה, הגיע התור שלכם, אתם תעברו עכשיו לגבול, לצ'כיה, כן? משם אחר כך יראו ותראו, תיפתח לכם הדרך לארץ ישראל. הייתה מגמה לקחת את הילדים, את הנוער, בלי ההורים שלהם. ואז החלטנו שעושים קומבינה, שאימא של יצחק ואימא שלי יהיו מלוות של הקבוצה, ותמי, והיו עוד כמה אחים יותר קטנים, יהיו קבוצה של צעירים. ואני זוכר תקווה למחרת, הלכתי לאותו שליח, אמרתי לו, תראה, יש כאן אימא שלי, כן, שאנחנו לא נעזוב אותה, ויש גם גברת ברקשטיין. לה שתי ילדות בתוך הקבוצה. תאפשר לה שתיסע איתנו. אני זוכר שבאתי לאמא, סיפרתי, אמרתי לה את זה, אז היא ככה מרוב אושר משהו ככה, נתנה לי נשיקה. זכיתי בנשיקה ממנה. באיזשהו שלב הגיע זמן שהנה, הגיע היום, ואנחנו ממשיכים הלאה. ואז הייתה הבעיה לעבור את הגבולות. פולין, עוברים את הגבול לצ'כיה, קלצקו, נחות, פראג. שחדו שם איזה שהם שומרים, וכשהגענו לגבול, היו שומרים אחרים. ואז היה פחד שלא נתגלה. זה היה באמצע הלילה, ואני זוכרת את הפחד הנוראי הזה. אנחנו חייבים, וככה בעצם בחשיכה. הגענו לפראג. ופעם ראשונה, יצחק זה היה, שבעצם ישנו במיטות עם סדינים לבנים, מריחים, וחפפו לנו את הראש עם שפו מריח. זה היה אולי יום ראשון אחרי כל כך הרבה שנים של חיים נורמליים. וכעבור כמה ימים אנחנו עוברים את הגבול מצ'כיה, לאזור האמריקאי של גרמניה. בוודאי כן הייתה שוב תקופה שהיא קצת חזויה, כיוון שפתאום לנו היה הכל,
ולגרמנים לא היה. גרמנים היו לרעבים ללחם. היינו מקבלים בגדים מאונרה, אז האימהות היו, ואימא של יצחק הייתה בזה מאוד פעילה, הייתה מנסה לראות מה הכי מתאים למי. והיא הייתה אימא מאוד מסורה, תמיד עם חיוך, ותמיד עם אוזן קשבת, ותמיד עם ליטוף. אני יכולה לזכור את הליטופים שלה. זה היה משהו לראות שוב משפחה, למרות שלא משפחה שלמה, אבל עדיין חיי משפחה. והם היו משפחה מאוד מלוכדת, מאוד. האימא דאגה לכל אחד מהם, דאגה לנו, אבל מאוד מאוד שמרה על הקן של המשפחה. מחנה בנדול, חופי הים התיכון, שם בפעם הראשונה אנחנו רואים את הים, כן? הייתה ככה חוויה גדולה לחבר'ה שקפצו לטבול את עצמם בים, לאחר שהרבה חודשים לא התרחצו, כמובן. סוף יוני 47, אז הביאו עוד המון אנשים, הגיעו גם כן שתי הקבוצות שאמרו, אנחנו לא הכרנו, היות והם גם היו קבוצת גורדוניה, אז צירפו אותנו, היו לנו שלושה מדריכים, אבל שלוש קבוצות, אבל זה היה קבוצה אחת גדולה. היה צמאון נוראי של הביחד, של חבורה, של לעזור, את זוכרת, של כאילו... משפחה אחת. להיות משהו שייכים, כי השייכות הזאת לא הייתה. כשהיום דיברנו בן כמה יצחק ובת כמה אני, אז הפרש הגילים הם לא כל כך גדול. אבל הוא היה בשבילנו כמו אבא. כאילו זו הייתה הכתובת. והכתובת שתמיד איכשהו מצא פתרון. איך? אני לא יודעת. אבל תמיד היה איזשהו פתרון לפניות שלנו ולבקשות שלנו. מדריך, ואנחנו פונים אליו בשם חבר פשוט יצחק. זה היה בשבילנו ממש תימהון. איך זה? הוא מדריך, הוא אחראי, הוא הממונה עלינו, ואנחנו פונים אליו בשם יצחק. היה מישהו שכשהיה לא טוב פנינו, כשהיה טוב פנינו, שבטוח אפשר לסמוך עליו, שמה שלא יהיה הוא שם. ואם הוא שם, אז יהיה בסדר. לילה אחד מודיעים לנו שיוצאים לדרך. 4,500 איש. כמה מסעיות, כן, מגיעות אלינו, מכוסות בברזנט, נדחקים פנימה. מספר שעות, כן, מהמחנה, מבנדול עד לחופי סט. מגיעים לחוף, יורדים עם התרמיל על הגב, שורות, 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 לתוך האקזודוס. זהו הדגם של האקזודוס. חברת הנוער שלי, התמקמנו בקומה למטה. אנחנו שחרנו כמו סרדינים. אי אפשר היה לשבת בתוך הדרגש, היה צריך רק לשכב. על הראש כבר היה דרגש אחר. הסברתי לילדים, סידרתי אותם וזה, פתאום אני רואה שלי אין מקום. אין לי מקום אפילו על הרצפה, איפה שלשכב. אחי, זה על כן הוא קרא לי, בוא תשכב לידי. זה היה סיוט היום, האונייה קטנה, מטרטרת, וכל הזמן נקייה, וכל הבגדים שהיו לי עלינו, כי אסור היה לנו לקחת שום דבר יותר מאיזשהו משקל מסוים. לשירותים היה בלתי אפשרי, היה תור של שעות. באקזודוס לא היו מקלחות. גם כן, מי שתייה, אז חילקו חצי ליטר לכל אחד. אנחנו כבר כשבוע ימים על הים, ומסביבנו אנחנו רואים באופק משחיתות בריטיות עוקבות אחרינו, זה כבר מספר ימים. נקראתי לעלות למעלה
על הסיפון לפגישה עם מפקד הספינה, עם יוסי הראל. יוסי הראל גולה לפנינו את התוכנית. מטרתנו היא לא לתת לבריטים לעלות על הספינה, להחזיק מעמד איכשהו עד שאנחנו נתקרב יותר לארץ והספינה שלנו תוכל לשקוע, ואז עלינו להגיע בשחייה לחופי הארץ. מה שעלינו עכשיו לעשות באותן השעות עד הלילה, עד הערב, זה להכין את הסיפון לקרב. נשים וילדים נדרשים לרדת למטה, לפנימה. מורידים את הדגל של קולומביה שהיה על ראש התורן ומעלים את הדגל תכלת לבן. שרים את התקווה. יש התרגשות רבה. התרגשות רבה. והנה אנחנו כך מגלים את פנינו כך בפני הבריטים, אין כאן מה להסתיר, אנחנו בדרך לארץ ישראל. מגיע כבר הלילה, משחטת בריטית מתקרבת אלינו, וברמקול מודיעים לנו שאנחנו יודעים לאן פריכם מועדות. אנא, תיתנו לנו, לכוחותינו, לעלות על הספינה. אנחנו צועקים גם בקולות, לא ניתן, ונעמדים על הסיפון. מתקרבת משחטת נוספת מהצד השני. הם חמושים, קופצים. קבוצות, מהמשרתת שלהם לסיפון שלנו, מנסים לעלות, ואז אנחנו מתנפלים עליהם עם מטלות וזורקים עליהם כל מיני הדברים שמתחת ידינו, והם חוזרים למשרתת שלהם. אנחנו כבר עייפים ושומעים גם עיריות שהם באים עם נשק חי. אני נמצא על הסיפון עם חברת הנוער שלי, עם הבנים, לוחמים יחד איתי, והנה הראשון שנפל זה נער, כן, בן 15-16, מקבוצה סמוכה שעל ידינו. עוד אחד קרוב לידי, נורא, אחר כך הוא נפטר. אנחנו צווינו לא להחזיק נשק. והיה איתנו בחור אחד מצרפת שהוא החזיק בידו עטוב בשקיק רובה אוטומטי. יוסי הראל ראה את זה, אמר לו, מהר תזרוק אותו לים. כעבור איזה שעה, שעתיים, כן, שזה כבר הקרב הזה נמשך, ואנחנו ככה כבר זכותים, והנה הם הבריטים. עם המשחטת שלהם נותנים דפיקה לתוך הספינה שלנו, והספינה שלנו נותנת רעדה חזקה, כן? ואנחנו שומעים קולות מלמטה, שם המשפחות, שם ילדים, מאות ילדים, מאות ילדים. ושומעים קולות שמים נכנסים פנימה. הם עולים הבריטים משני הצדדים, והם כבר כבשו את ההגאי בהמון רב. מי שישב ליד ההגה זה בחור אמריקאי, בחור יקר מאוד, כן? שמו ויליאם ברנשטיין, כאב לב גדול, כי חצי שעה לפני שהתחילו הקרבות, והוא צועק ביידיש איגלח, קלאפ מתווס דוסט. זאת אומרת, נערים, בחורים, הקו במה שיש לכם. אבל כעבור איזה חצי שעה, 3/4 שעה, הוא נפטר.
ומכוונים את הספינה לא לדרום הארץ, אבל לכיוון חיפה, ועוד משחיתות, איזה 5 משחיתות מקיפות את הספינה שלנו, והכל זז קדימה לעבר חיפה, ואנחנו מנוצחים. זה יום שישי, אחרי הצהריים, ככה לפנות ערב, אנחנו מגיעים לכאן. כאן, ומהפתחים, מפתח, הוציאו אותנו מתוך הספינה שלנו, והעבירו אותנו לצד השני, וכאן עמדו 3 הספינות הבריטיות. כמובן שזה נמשך שעות. העבירו אותנו לאוניות גירוש, שבעצם אלו היו אוניות שהובילו תפועה בתבזורת בין חיפה ובין קפריסין. היו 3 אוניות, שלנו הייתה אושנו ויגור, ולשם הכניסו אותנו 1,500 איש, היו בבטן האונייה. ונכנסנו לספינה ככה, כמו שאנחנו לבושים, התרמיל עם הרכוש היחידי שיש לנו. באמתחתי היו מסמכים מהבית עוד מתקופת ילדותי אפילו. ואני שמרתי עליהם מכל משמר. הייתי שם אותם מאחורי חולצתי, בין החולצה לחזה, וכך עברתי איתם הרבה גבולות. ליל שבת קודש אתה, מסובים ליד שולחנות ארוכים לאור נרות שבת, הנוטפים נוגהם החגיגי. משפחות מכונסות על זקניהן, טפן ועולליהן. הנה הם כאן לפניך. תול ידך ותיגע במפה הלבנה, בחלה הפרוסה שעל השולחן, בגביע היין האדום המתוק. מישהו אומר, נצנוצים אלה הם אורותיו של המשיח, ובחייה חרישית כבחיית ילדים חנוכה מנסרת בדממה. ליל שבת, רואים את האורות של הכרמל, אנשים שחלמו על זה, כן, ומה שאני אחרי בפסוק, מנגד תראה את הארץ, אליך לא תבוא. אבל אנשים מתנחמים, כמה לילה, יום, יומיים, הרי יביאו אותנו בקפריסין, בטוח שאנחנו כבר ביום מן הימים נגיע לארץ. והנה בא כאילו הגאולה, כן, הספינות זזות, נכנסות לים הפתוח, אבל כעבור מספר שעות, אז אומרים ככה, קצת המומחים בינינו שמתמצאים, הם אומרים שמשהו כאן לא בסדר, כי הכיוון כאן הוא לא לקפריסין, אלא חזרה לאירופה. וזה היה 3 חודשים, ביולי, אוגוסט, ספטמבר, נכון יצחק? בים, ואי ודאות. בעצם רוב הדרך לא ידענו לאן מובילים אותה. אושיאן ויגור היא בלי איש מהארץ, ואנחנו בים הפתוח. אז אנחנו כמה אנשים מתארגנים, כן,
שם מראשי הקבוצות, ויוצרים גם מזכירות כדי לארגן בפנים את החיים. אני מאוד זוכרת את האחות של יצחק, את חיה, שבהחלט הייתה, בסך הכל היינו בנות, עם כל ההתפתחות של הגיל הזה, והיא מאוד הייתה כתובת בשבילנו כשהיינו צריכים מיצה. חיה הייתה בתור בגדר מדריכה גם כן, היא הייתה אחראית על קבוצה, במיוחד הבנות, כל הבעיות שהיו לנו, לא יכולנו לפנות למדריכים, היינו בגרות מתבגרות, אז הכתובת הייתה חיה. בחופי צרפת, בפור דה בוק, מודיעים לנו שאנחנו נראית כאן בצרפת ומבטיחים לכם להיות אזרחי צרפת עם כל הזכויות של אזרח. אבל המון, המון למטה צועק לא בחזרה לארץ, משהו מאוד, מאוד מעניין. שאותה תגובה הייתה בכל שלושת הספינות האלה שעמדו במרחק אחד מהשני בתוך הים, ולא היה קשר בין ספינה לספינה. למעשה היינו מנותקים מהעולם, מהחוף, שהיו מביאים לנו מזון, אז היו שמים כמה עיתונים או מגניבים פתקאות בתוך הלחם, אז מגיע אלינו מאיר שוורץ, שנשלח על ידי המוסד מהחוף. הוא התגנב אלינו כסבל, פנה אליי אז ואומר לי, שמנה, אני אהיה איתכם, אני אהיה איתכם. ומודיעים לנו הבריטים, יש לכם אפשרות 12 שעות לרדת. באותו לילה אני שומע שמתקרבת סירה ונשמע קול ברמקול מתוך ספינת המוטור, יהודים, כאן כל ההגנה, שלא תרדו, שלא תרדו, אנחנו נביא אתכם לארץ ישראל. עוד באונייה, כשעמדנו בפורט דה בוק, האונייה עמדה שם 3-4 שבועות, יצחק אסף, כמה מי שרצה לשמוע, ללמוד, לכתוב, לא היה לנו במה, כי לא היה לנו לא נייר ולא אבחונות, לא שום דבר, אבל שמענו, היו דיבורים בעברית, התחלנו ללמוד לבטא מילים, משפטים, כל אחד יכול היה להגיד משהו, חצי עברית, חצי יידיש, אבל זה בסדר, והתאספנו כמעט כל יום באיזושהי פינה שמה שלא יכלו להפריע לנו, והתחלנו ללמוד עברית מפי יצחק. הוא הראה לנו שיטות איך ללמוד לבד, איך למצוא שורשים. וזה היה היסוד של כל העברית. אתה יודע, יצחק, שהתחלתי ללמוד בית ספר לחיות, יש לי עוד את המחברת הראשונה, חשבתי ככה יצחק לימד אותנו לכתוב א' וב' וג', כי אני לא ידעתי שום דבר לפני זה. השיירה של איזה 4 או 5 משחטות בריטיות, 3 ספינות שלנו, השיירה הזאת נמשכת, עוברים אחר כך את גיברלטר, מתחיל להיות כבר קריר, יש איזו קהילה יהודית בגיברלטר, מעבירה לנו חבילות של סמיכות. אני רוצה להגיד שנשמע הדבר הזה, כן, שמובילים אתכם חזרה לגרמניה. אז זה היה עבר, דיכאון, השתרע בתוך הספינה. והיא אחר כך נכנסת לנמל המבורג. באותו לילה יש לנו ישיבת מזכירות בין הדרגשים בלילה. העמדה שלנו היא לא לרדת בהמבורג, להתנגד בהמבורג, אהיה באשר אהיה. וכמובן שהיו מאבקים, היו פצועים. אני זוכר שבצד שלנו, של הראש לביגור, נשארתי עם חברת הנוער שלנו, וזכור לי איך שאני נסחפתי גם כן. יורדים מהספינה, זורקים אותי פנימה לרכבת, לתוך הקרון,
וכמובן שם גם כן, אני רואה זרוקים לידי גם כן חבר'ה, נוער במיוחד מחברת הנוער שלי. הבריטים, לאחר שהעבירו אותנו, הורידו אותנו מהאקזודוס בהמבורג, העבירו אותנו למחנה בשם פפנדורף. פפנדורף זה היה מחנה שבויים רוסיים. היה פחונים בצורת חביות, ושם הכניסו אותנו. השבויים כבר לא היו, זה כבר היה 47, ואנחנו היינו השבויים שלהם. ושם עשינו להם הצגות יפות מאוד לאנגלים, ככה מיררנו להם את החיים כהוגן. כל הניהול של המחנה העבירו לנציגות המחנה, ואלה כבר היו אנשי הגנה, והם הוציאו לנו תעודות עם מספר, עם תמונה, בלי שום שם. אבל אם מתקרב החורף, העבירו אותנו למחנה אחר, עמדן. 29 לנובמבר אנחנו כבר היינו בעמדן והיינו כולנו צמודים לרדיו לשמוע מה קורה בהצבעה באונו, אז כבר היינו בעמדן. The resolution of the Duck Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstained. עמדן זה כבר עיר ידועה, שפת הים שם, גבול הולנד, בניינים, חשמל, זה כבר היה משהו אחר לגמרי, ושם מיד התארגנו לבית ספר. פתחנו בית ספר, ששם לימדנו עברית. לימודים ממש, לשבת, לכתוב, ללמוד שפה, זה היה איתך. למדנו באקזודוס, ואחר כך המשכנו בפפנדורף ובעמדן. זה שזכיתי לסיים דוקטורט, יש לך תרומה מאוד גדולה בזה. אני לא הלכתי אף פעם לבית ספר, כי אני הייתי בדיוק בת 7, אני ליד 32, כשפרצה מלחמה ב-39 בוורשה. קנו לי ילקוד, ואז הייתה תלבושת לבית ספר, אבל אני אף פעם לא לבשתי אותה, כי במקום לבית ספר הלכנו לגטו. נתתי להם פעם אחת ניירות, כן, כל אחד קיבל דף, עמוד, וביקשתי מהם שכל אחד יכתוב על איזשהו אירוע שקרה לו. לא יכולתי כבר את העבודות האלה להחזיר לילדים, אז לקחתי את אותם איתי בתרמיל שלי. דף מיומן, היום האחרון באושוויץ. הדבר הזה היה במחנה ביום ה-18 לראשון 1945. בצריפי עץ נמצאו אנשים כלואים. היו הנחות של אנשים שחציה מתים. הנאצים הגרמנים העבירו במהרה את הכלואים שבגיל 20 שנה למרכז גרמניה. האנשים האלו נראו כמו בלי חיים, כולם רעבים, כמעט עירומים ויחפים. במשך כמה ימים המשיכו את שורות האנשים השבורים, ברגל, תחת מבט של אנשי אס-אס מזוינים. בינתיים שרפו בקרמטוריום את האנשים שהיו במחנה. העשן עלה לשמיים וכיסה את השמש. אנשי אס-אס התהלכו כמשוגעים כי חששו בליבם שהתקרב קיצם. החזית הייתה לגמרי קרובה, ומפני זה הם ירו להעביר אותנו לגרמניה. הדרך הזו הייתה קשה מאוד. הרבה אנשים נפלו בדרכם ולא זכו לגאולה. אבל היו עוד כאלו מאושרים שניצלו מידי הרוצחים, וגם אני הייתי ביניהם. אני חושב שזאת תעודה חשובה ביותר על השואה, על מה שקרה לעמנו באירופה. בעמדן מגיעים שליחים מהארץ, אנחנו מתגייסים לגחל, גיוס חוץ לארץ. הגיע שם שליח מהארץ, חבר קיבוץ גבע, קוראים לו שאול, והוא מלמד אותנו אקדח, ככה בסתר, ענייני קרב, ויוצאים ככה מחוץ למחנה שם בערים, אימונים, אנחנו עושים שם. ויוצאים קבוצות ממחנה לדרך לארץ. אמא שלי, עליה שלום, היא שמרה כשנהיה כולנו יחד.
אנחנו עולים על ספינה שקוראים לה טטי. אנחנו כל אחד עם התרים שלו. ירדנו בחופי תל אביב. אני רואה מצד שמאל, זה היה עשן גדול שחור מתאבך מספינה אחת, אלטלנה. התאריך המדויק היה 30 ביוני 48. אני משרת בצבא, אחר כך גם אחים מתגייס לצבא גם כן. השתחררתי מהצבא, אני מאוד רציתי ללכת לאוניברסיטה. והמשפחה שלי קיבלה דירה בג'ביליה, ביפו. ואני עוזב אותם, כן, ואני נוסע לירושלים. ואני שומע, כן, שאחי עומד להתגייס, אחותי עומד להתגייס, ואמא נשארת לבד, היה פרופסור דב סדן. אז באתי אליו, אמרתי שאני צריך לחזור. ואני חוזר לג'ביליה, ליפו, ומחפש עבודה, והולך ללשכת עבודה, ומפנים אותי לחברת רסקו. אני לומד את חשבונאות, ועושה תואר בחשבונאות. אחר כך מנהל חשבונות ראשי. אשתי נולדה בארץ, הייתה מורה ביפו, בג'ביליה. אז שם הכרנו. כן. פעם ראשונה שליוויתי אותה, הכרתי אותה, ליוויתי אותה הביתה. כן, אז היא אמרה לי, הנה כאן, הנה כאן הבית שלה, כאן היא גרה. וכאן היא אומרת, כמעט ונולדה כאן, כן. אז אני שואל אותה, תגידי, אז כנראה שאת אכלת לחם רק מתנור אחד. היא אומרת, נכון. אמרתי, אני כבר אכלתי מהמתנורים. בשנת 58 התחתנו. בבית הזה גדלתי עם אחותי צופיה, וכפי שאתם יכולים לראות, מאז שאנחנו ילדים קטנים, אנחנו גדלים למרגלות הררי הספרים שנמצאים בבית של אבא. יש פה ספרים מאוד מאוד נדירים, יש עוד כמות גדולה של ספרים בחדרים אחרים, בעליית הגג, במחסן הקטן שבחוץ ובמחסן הגדול שבחוץ. גדלתי על ברכי השפה העברית. השפה העברית היא לא רק כלי לתקשורת, אלא תרבות שלמה על כל רבדיה. יידיש, לצערי, אני לא יודע היום כמעט שום מילה ביידיש, כי השפה יידיש הייתה השפה הסודית של ההורים שלי. ועד היום אני לא יודע יידיש, ואני מאוד מצטער על זה. כל מי שפוגש אותי, מתחיל לדבר איתי ביידיש. ואני אומר לו איך נישט, שפרכן יידיש, מתפלא, מה? אתה לא יודע יידיש? אבא שלך אחד המומחים בארץ הגדולים לשפת היידיש? ואתה לא מדבר יידיש? כשאני מכר יותר מאוחרות, אני נכנסתי לבר אילן, כן, ולמדתי שם. אחרי שעות עבודה, בזמן הפנוי, כן. אז עשיתי שם את הספרות עברית והיסטוריה. אבא הוא עורך של הביטאון ידעם. ידעם הוא כתב עת לפולקלור יהודי. כתב העת מהווה חלק מאוד מאוד משמעותי מעבודה היומיומית שלו. ובכל אירוע שבו מזמינים את אבא שלי להרצות ולדבר על כתב עת, מתייחסים אליו כאל פרופסור. פעם הוא היה מתקן אותם ואומר, אני לא דוקטור ולא פרופסור, אבל כבר הוא הפסיק עם זה כי זה כבר חסר טעם. וככה האקדמיה בארץ מתייחסת לאבא. יצחק גנוז הוא למעשה היוזם של הספר הזה. זה ספר מעניין מאוד. זה לא ספר לקריאה לכל אחד, זה לנו, כאנשי לידה, זה מאוד מאוד מעניין. ודברים שאנחנו כילדים לא ידענו אותם. ופתאום התגלה לנו. התגלה לנו איך הייתה העיר בנויה, איך היו היחסים בתוך העיר. למדתי הרבה מאוד מזה. הנרות לא הודלקו בחללו של הבית, והשבת נותרה יתומה ענייה. אך לחש ברכתה מרחפת בדממה,
והיא כמו חיה וקיימת. לא הלכה, לא כוסתה באפר, לא נטלה מהכוס המזוגה לכל, רק רמזה בעדרי אל תיפול. וברכות לחשה בעבור החיים, ונרות הדליקה לזכר נפטרים, ומטבעות אספה מעשר לעניים. דקות שהכל כאן חי וקיים, את השמש שוקעת אל מעבר לים, וגלי המצוקות פסקו בים, נכנסה השבת וניסו פתחי עולם. עד היום אנחנו מגדלים את הדור החדש, את הילדים שלנו, כשמביאים דוגמה את אבא ואת כל הדור שלו, מה הם עשו על מנת לעלות לארץ ישראל, ואנחנו מוכיחים להם שהחיים היום בארץ ישראל, הם אמנם קיבלו אותם במתנה, כי הם נולדו פה, אבל למעשה יהודים בכל ההיסטוריה של עם ישראל חרפו נפשם בשביל לעלות לארץ ישראל, והסיפור של אבא מתאר את זה לפרטי פרטים, את כל המסלול הנדודים והקשיים שלו ושל משפחתו עד שהגיעו אל הארץ. ביותנו כבר בארץ, עליתי עם אמי עליה שלום על הכרמל, והיא כבר חלשה וחולנית. פעם ראינו את החוף והעיר חיפה מנקודת התצפית כאסירים מספינת אושן ויגור הבריטית. הפעם כבר ראינו את החוף והים והעיר מנקודת התצפית של הכרמל. ויפים החיים והחופש, ומתוק האור לעיניים. אמאות מלוות את ילדיהן לגן, חיילי צהל במדיהם ממהרים לתפקידם. לחם בחנות ככל שלבך חפץ, וגם בגד ללבוש. בתים וגנים ובתי ספר, לשון התורה על השלטים והרחובות. והיא, אמי, שעברה בחייה שתי מלחמות עולם ומה שביניהם. פוגרומים ושחול ושואה ואקזודוס, ניצבה בשולי הכביש, מרימה זרועותיה כלפי התחול שבמרומים וממלמלת. אלוקיי שבשמיים, מעולם שלא תונף על זה חרב, ולעד לעולמי עולמים תפרח, תתחזק, תסגשג ותתפתח ארץ קודשנו, מדינת ישראל שלנו. ועתה אין לנו אלא לשלב תפילתנו וארס את שפתנו בתוך ברכה זו.